אתחיל מלהסביר בעצם מה הסכנה הכל כך גדולה, והבעיה נורא רואית שיש לנו עכשיו, יש לנו תיאוריות קונספירציה מאוד רחבות אפקט ואיך הן פוגעות בעולם שלנו. אחר כך נדבר קצת למה דווקא הסירה הזאת בעצם להפיץ אותם בגוגל וברשת חברתיות כמו פייסבוק תעזור לנו לפתור את זה, ובעצם אנשים נחשפו לזה, ובסופו של דבר גם קצת למה זה לגיטימי, כי האופוזיציה עצויה לטעון איזושהי פגיעה פה בחופש הביטוי ודברים כאלה. אז מה בעצם שקורה לנו היום? כי יש לנו תיאוריית קונספירציה כמו התנגדות חיסונים. אנחנו יודעים בכמה שאנחנו יכולים להיות בטוחים, זה שחיסונים לא גורמים לאוטיזם, או לכל דבר כזה. יש לנו קונצנזוס מדעי מוחלט, יש לנו קונצנזוס בכל העולם, שאנשים עכשיו לא עומדים ונפגעים מחיסונים בצורה הזאת. אבל מה כן אנחנו יודעים? יש לנו המון מחלות, מחלות כמו חצבת ופוליו, שהיו יכולות להיכחד, וכרגע בימים אלו ממש הורגות אנשים בגלל שיש לנו את המיס-אינפורמיישן הזה שיש לנו בעולם. יש לנו ילדים חפים מפשע שפשוט ההורים שלהם חושבים שהם עושים להם משהו טוב בזה שהם לא מחסנים אותם. יש לנו אנשים שלא יכולים להתחסן, יש לנו אנשים שחושבים לעצמם שזה הדבר הנכון לעשות, והם פשוט לא יודעים את המידע הנכון, ולכן פוגעים בעצמם והורגים אותם. יש לנו דברים כמו שהכחשת שואה נרחבת, השואה היא אחת גם מהדוגמאות שמשתמשות ברחבי עולם כדי להסביר בעצם למה, למה גזענות יכולה להביא כל מיני סכנות ודברים שמסבירים לאנשים ונותנים לאנשים להתפתח בצורה הזאת. לעומת זאת, עכשיו מכחישי שואה, הם משתמשים בה גם לכל מיני דברים כמו hate speech, לעורר שנאה, להגביר אותה וגם להתנגד בעצם כזה גם כנשק כנגד היהודים. וכל מיני דברים פה גם 9-11, כשאנחנו מסתכלים על זה, אז אנחנו רואים שאנשים הם לא מאמינים לממשלה בגלל זה. ולכן הם גם לא מצייתים לממשלה, לפעמים אפילו לוקחים את החוק לידיהם, ואנחנו רואים שלתיאוריות קונספירציות כאלה, וכל מיני דברים שהם פשוט שגויים, עד כמה שאנחנו יכולים בגדול להיות בטוחים שדברים שגויים, יש להם השלכות אמיתיות ופגיעה באנשים חפים מפשע שהם פשוט חושבים שהם עושים את הדבר הנכון, אבל אין להם את הידע להבין שזה לא נכון. ולכן מה שאנחנו מציעים זה שברגע שיש לנו איזושהי תיאוריית קונספירציה שהיא מספיק רחבת היקף, אנחנו לא מדברים על כל דבר קטן, שאנחנו רואים שבעצם יש לנו את הפוטנציאל הזה לעשות את הנזק הגדול, אנחנו פשוט נאסור על גוגל ועל פייסבוק להפר את ההפרדה של זה, בדיוק כמו שהיום יש לנו בפייסבוק כל מיני מדיניות שאסור לנו להראות כל מיני תמונות עירום ופורנו ככה להפיץ את זה, אז אנחנו עושים בצורה יחסית מקבילה לצורך העניין שנוכל לבטל את הדברים האלה. אז בואו נדבר קצת למה אנחנו יכולים לפתור את הבעיה ברגע זה שאנחנו אוסרים להם לעשות את זה. בסופו של דבר, רוב האנשים שבאים ומאמינים באותן תיאוריות קונספירציה, זה לא אנשים שיש להם איזושהי malicious intent שהם רוצים עכשיו לבוא ולגרום לאנשים תמימים לחלות בחצבת. הם באמת אנשים הורים שדואגים לילדים שלהם, הולכים לאינטרנט ולפייסבוק ולשאר רשתות חברתיות כדי להשיג מידע ולדעת מה נכון לעשות. הם כבר לא כמו שפעם יש לנו, הם הולכים לקרוא ספרים בעיתונים, כי בסופו של דבר בעולם שלנו, הגוגל לצורך העניין, זה המקום של אנשים לבוא ולהשיג מידע. ואז מה הם עושים? הם הולכים והם נתקלים בכל מיני דברים של מתנגדי חיסונים, שכבר יש לזה מספיק טראפיק ומספיק תאוצה, שהם נתקלים לזה בהרבה מקומות. האנשים האלה גם, אנחנו יודעים שבאתרים שלהם, הם מציגים פשוט מידע שקרי. הם מציגים נתונים שקריים, והם בסופו של דבר לא מאפשרים, בגלל שהם נותנים לאנשים האלה את המידע הזה שהוא לא נכון בו שהוא שקרי, הם משתמשים גם בכל מיני רטוריקות של פחד. הם בעצם משתמשים בכל מיני כלים כדי לגרום לאנשים כמה שיותר להאמין להם וכמה שיותר להשתכנע בעובדה שהמידע הזה שהם מציגים הוא מידע נכון, ולכן ברגע שאנשים קונים את העובדות השקריות האלה שמציגים להם, הם מגיעים להחלטה לא מושכלת, ומהמטרה של לעשות טוב ובעצם להבין מה נכון בעולם שלנו, הם פשוט גורמים לנזק של ההפוך. ואז בעצם מה שאנחנו אומרים, שברגע שאנחנו לא מציגים להם בסופו של דבר את הדברים האלה שאנחנו יודעים שהם לא נכונים, אנחנו מונעים מהם מלהיחשף לדברים האלה ומאפשרים לבחירה שלהם גם להיות בחירה יותר מושכלת. והנקודה הזאת היא בית שני רוצה POI, מישהו עברה? אוקיי, סבבה. כן. למה דווקא גוגל ופייסבוק מבין כל הפלטפורמות של המדיה היום? בסופו של דבר, אם יש לך איזושהי פלטפורמה שהיא מאוד נרחבת שאנשים מפיצים בה מידע וקונים ממנו סוגרת, גם שם אנחנו נאסור את זה, אנחנו מדברים עליהם כאילו, אם אנשים, כאילו, גם באינסטגרם אנחנו זורמים על זה, אם זה מה שאתה מתכוון אליו. ברגע שהפלטפורמה, אנשים באים אליה כדי להשיג מידע, יש שם מספיק טראפיק וכאלה. גם לצורך העניין, אם אתה מדבר אפילו על עיתון שיש לו תפוצה מאוד על המתרחבה, מצד שני גם אנחנו יודעים שבעיתונים יש להם מחויבות גדולה לאמת, וגם ככה אנחנו לא תומכים בהם כשהם מפיצים שקרים outright. אז עכשיו בואו נגיע גם עוד קצת לחלק של בעצם למה אין לנו פה פגיעה גדולה בחופש הביטוי, וכן יש לנו את העלייה ברמה של הבחירה החופשית של כל שאר האנשים. אז כמו שאנחנו יודעים שהיום אנחנו
אוסרים על אנשים לצעוק אש בבניין סגור. למה אנחנו עושים את זה? בסופו של דבר אתם יכולים להגיד לי, זה החופש שלי, זה חופש הביטוי שלי לבוא ועכשיו לצעוק אש אם אני רוצה. אבל מה אנחנו אומרים? זה לא נכון שיש שם אש. אני סתם גורמת לאנשים להילחץ, לרמוס אחד את השני. הרבה פעמים גם זה גורם למוות ולנזק לרכוש. אנחנו אומרים, ברגע שאני מציגה מידע שהוא שקרי, או עד כמה שאנחנו יכולים לדעת שהוא שקרי, והוא גורם לנזק, אנחנו מאשרים את הפגיעה הזאת בחופש הביטוי שלי של להגיד מה שאני רוצה. אנחנו גם לעיתונים, אנחנו לא רואים את זה בעיניים כשהם פשוט באים ומציגים לנו שקרים. אנחנו בעצם, במובן הזה, זה איזושהי מטריקה למתי אנחנו מגבילים את חופש הביטוי כביכול של אנשים. ולכן, במובן הזה, אנחנו לא רואים את זה כאיזושהי פגיעה, כי פשוט בסופו של דבר יש לנו את העניין שאני לא מאפשרת לך להפיץ שקרים, שגם אם אתה מאמין בנו, זה סביר לך כי אתה נחשפת לשקרים אחרים. נגמר זמן. ולכן, ולכן עכשיו אנחנו באים ולא מאפשרים לך פשוט להפיץ אותם הלאה ולגרום לאנשים לא לעשות זה. אבל אם תסתכל על הצד השני, שולה הצד שעכשיו אנחנו מונעים ממנו לבוא ולהפיץ את הפשוט המידע המוטעה הזה, עד כמה שאנחנו יודעת שהוא יודע, אנחנו מסתכלים על אנשים שבאים לאינטרנט כדי לחפש מידע. הם רוצים לבוא ולהחליט את ההחלטה הרציונלית והחופשית שלהם. בשביל זה הם צריכים להיות מיודעים, זה אחד מהקריטריונים שלנו, שיהיה לנו את הבחירה החופשית. אבל כשהם נחשפים למידע שהוא שקרי, ולרוב אנשים הם הדיוטות בכל מיני נושאים כאלה, הם לא מבינים מספיק כדי לזהות שהמידע הזה לא נכון, מציגים להם מספרים, אין להם את היכולת לבוא ובאמת להבדיל בין המידע שהוא מאמן יותר ומאמן פחות, ולכן הם רואים את זה, הם קונים את המידע הזה ומכניסים את זה לשיקולים שלהם, אבל המידע הזה הוא מידע לא נכון, ונותנים לו הרבה יותר... באופן משמעותי, זה גורם להם להחליט החלטות שהן לא נוכלות, שאם הם היו יודעים את המידע הנכון, הם היו מחליטים אחרת, ולכן אנחנו פוגעים להם משמעותית בחופש הבחירה הזה בעצם להחליט את ההחלטה המיודעת והרציונלית שהם רוצים לעשות, ומכל הסיבות האלה אני מבקשת שבבקשה תתמכו במושג.